היום, שנה וחצי אחרי הנובה, סיפורי הגבורה ממשיכים להציף אותנו. אנחנו רוצים להגיד שלום ולילה טוב לאיש מיוחד מאוד, פגשתי אותו ממש לא מזמן. עוז דוידיאן, שלום לך. ערב טוב, שלזינגר. קודם כל, זה שאתה פה ולא בדרך לתרגל איזה הדלקת משואה, בעיניי זה מחדל. מי שלא מכיר אותך, אתה הצלת כמה? 100? 120 ילדים מהנובה? 120 ילדים חיים מהנובה. והסיפור שלך סופר לגמרי, אבל אני רוצה לקחת אותך אחרי. זאת אומרת, אנחנו יודעים, יצאת מהבית, הלכת, עשית נסיעות, הוצאת אותם, חזרת, תחת אש. אתה יודע מה? בוא נראה רגע קטע אחד, רק כדי להיכנס באמת לתמונה. אומרת לי, אחת הבנות, תגיד לי מי אתה? אמרתי לה, אני סתם מושבניק שבאתי לחלץ אתכם. ואני אומר לה, שנייה, תני לנו לעוף מכאן, למה יש פה מלא מחבלים, ואני נוסף תיזהר, מחבלים, אחי. קח פה משמאל. תיזהר. היא אומרת לי, לא יכול להיות, אתה בטוח איזה איש מיוחד, איזה סוכן שב"כ או משהו, אני אומר לה, למה? היא אומרת לי, תסתכל, אין פה אף אחד. תגיד, עוז, מה עובר עליך מאז? קודם כל, מה שראינו בסרטון זה ממצלמות הרכב כשאני בורח מהמחבלים שיורים עליי, ואני מכמה חודשים אחרי המלחמה התחלתי טיפול, לא פשוט, אבל בסך הכל הטיפול עוזר. למה טיפול? כי רגעים לא קלים. פוסט-טראומה? כן, עולים דברים. איך זה נראה? תשתף אותנו. זה הרבה חלומות לא פשוטים בלילה, חוסר שינה, לא ישן. הרבה פעמים לחצים במהלך היום. אבל אתה יודע, בסוף יש לי 120 ילדים, אני חייב להיות חזק בשבילם, ואני פוגש אותם ומלווה אותם מאז ועד עכשיו. כן, אתם בקשר כל הזמן? כן, יש לנו קבוצת וואטסאפ של כל הילדים. וואו. אנחנו בקשר כמעט יומיומי. איך קוראים לקבוצה? הרשימה של עוז. וואו, אימא'לה. כמו הסרט כן, זה אמרתי אימא'לה, זה כמו הרשימה של שינדלר. אז כן, בהתחלה רצו לקרוא לסרט רשימת עוז, ואני ביקשתי שישנו את זה, ושינו את זה לרשימה של עוז. ביקשתי מיוסי אלי וגידי מרון, הבמאים של הסרט. ובגלל זה נקרא ככה. וכן, הקבוצת וואטסאפ נקראת ככה, וכל הילדים נמצאים שם, ואנחנו בקשר יומיומי מאז, אני מלווה אותם, והם אותי. ממש משפחה ברוכת ילדים. תגיד, יש לך לפעמים בלילה שאתה מתעורר, אתה אומר כמו מה שתיארת מקודם עם הסרט של שינדלר, שאתה אומר, אותו יכולתי להציל, אותו לא הצלחתי. אז כן, אני הרבה פעמים מייסר את עצמי וכואב ובוכה, איך לא הספקתי יותר, כי את הילדים הוצאתי מתוך הנובה עצמה, לא מסביב, מתוך הנובה עצמה. זה ילדים שסבלו הכי הרבה, כי הם היו שם כל היום, ותמיד אמרתי, אם הייתי נוסע מכאן, אולי הייתי מציל את אלה, אם הייתי נוסע מכאן, אולי אלה היו ניצלים. הגעתי למקומות, לקבוצות ילדים שהיו גדולות יותר, ועד שהגעתי הם הצטמצמו. הוצאתי מישהו שהיה עם 4 חברים שלו, וכשהגעתי הוא היה כבר לבד. כאילו, סיפורים לא פשוטים. וואו, סיפורים קשים. אני יכול לשבת או לשמוע אותך שעה, שעה וחצי, כמו בפעם הקודמת שנפגשנו. תגיד, עוז, לסיום, מסר אחד בימים קשים כאלה, להרים את המצב רוח של המדינה. מאנשים כמוך זה תמיד כיף לשמוע. תראה, בסוף אנחנו מדינה של גיבורים. אני אומר, אתה יודע, ביום הזה אולי המדינה, הרשויות שלה לא תפקדו כמו שציפינו, או שהם היו צריכים לצפות, אבל עם ישראל הוא זה שתפקד, הוא זה שבעצם נלחם, הוא זה שהציל את המדינה. אנשים הקפיצו את עצמם מכל מקום ונלחמו למען האחים שלהם. אני נותן דוגמאות באופקים למשל, על ילדים, 2 אחים ממשפחת גורי שיצאו להילחם עם סכין ועם אקדח ונהרגו. 2 אחים ממשפחת סעיד יצאו להילחם עם עליו אקדח, אחד נהרג, אחד נפצע. אתה יודע, ואני אומר, איפה תראה עוד עם בעולם שאנשים יוצאים להילחם אחד למען השני? אומה של גיבורים. למות אחד בשביל השני. אומה של גיבורים. מבלי שהם מכירים אחד את השני. ממש. טוב, הפעם הבאה שאנחנו עושים ראיון זה לקראת ההכנות שלך, בעזרת השם, להדלקת המשואה. אני מקווה מאוד שכך יהיה. מקווה מאוד, זה תלוי בשרת התרבות. תודה, עוז דוידיאן, שהגעת אלינו הערב. לילה טוב. תודה לך.